שלום, עדי וקרן, אני לירז, ואני בחרתי לראיין את הגננת אם בגן שבו אני משלימה יומיים בשבוע, ובגן אנחנו משלבות ילד שהוא בן זקונים למשפחה מרובת ילדים. הוא מתגורר ביישוב. שנה ראשונה שלו בגן הוא בן 4 ו5 חודשים. יש לו קושי שפתי שנקרא אפרקסיה ורבלית. הוא זכאי לגננת שילוב השנה, ובאופן פרטי לקלינאית שעה בשבוע, שזה לא מספיק. בשנה הבאה הוא יקבל סל מלא בתוך הגן. הגן עצמו הוא גן מועצה אזורית, גן צעיר 3 עד 4.5 ביישוב קהילתי קטן באזור שאני גרה. יש בו 26 ילדים, הרוב מהיישוב, מעט מגיעים מיישובים שכנים. הגננת שאותה ראיינתי היא גננת אם קבועה בגן הזה שנה 10. אז ההצלחות בשילוב של הילד. קודם כל השילוב החברתי שלו, גם בזכות הקסם האישי שלו, ואולי בעקבות הקושי השפתי הוא מביע את הרעיונות שלו בדרכים יצירתיות שסוחפות אחריו חברים. בתחילת השנה הוא כן היה זקוק להמון תיווך, עכשיו קצת פחות. השיתוף פעולה עם ההורים זה גם אחת ההצלחות. הקמנו בתחילת השנה קבוצת וואטסאפ משותפת להורים ולכל מי שפוגש אותו. הסייעות, הגננות, הקלינאית, הגננת שילוב, על מנת לדייק את התוכנית שלו. נשלחו שם סרטונים עם הסבר על מה מלמדים, על חיזוקים, על פידבקים מהבית, איך הולך ומה קורה, וזה הוכיח את עצמו לטובה. האתגרים שאיתם הוא מתמודד זה פער בין היכולות הקוגניטיביות שלו שהן גבוהות לבין הביטוי שלהן, והפער הזה יוצר תסכול שגורם להתקפי בכי וזעם שאיתם הוא מתמודד. אז המטרה שלנו הייתה לתת לו כלים ועזרים שהוא יוכל לבטא את עצמו, וגם ברגעים הקשים של הבכי והתסכול, איך הוא יוצא מזה הכי מהר והכי בטוב. בתחילת השנה הוא השתמש יותר בכלים החזותיים, בהמחשה של הרגשות, עם תמונות, עם בובות, עם ציורים על הלוח, כל מה שיכל לעזור להסביר את מה שהוא רוצה לבטא בדרך קלה יותר ופשוטה. ועכשיו באמת היכולות השתפרו והוא מצליח לבטא את עצמו בעל פה, אך עדיין זה דורש מאוד המון סבלנות לחברים להבין אותו ולצוות זמן. והמטרה השנייה שאותה הצבנו לעצמנו ביחד עם המשפחה זה השפה המשותפת והגמישות בין הצוות וההורים בבית. קודם כל נקבעו 3 פגישות מראש בתחילת השנה, פרונטליות, ששם מתעדכנים ומדייקים את התוכנית, ובאמת גמישות עבודה שבמקרה שלו באמת הייתה אפשרית עם הקלינאי תקשורת שהוא היה מגיע לפגישות עם ההורים, אז הוא פחות שיתף פעולה והוא לא מיצה
מפגש עד הסוף, והקלינאית חשבה על רעיונות, וביחד הוחלט שהיא תבוא לגן למפגשים האלה, ובאמת זה הצליח, וזה לא אפשרי בכל מקום, באמת זו זכות גדולה. בני השווים, הקבוצה שאיתו בגן הרוויחה בגדול מהשילוב שלו. הם פיתחו טכניקות מגוונות כדי להבין אותו, והם פיתחו סבלנות ואמפתיה והבנה חברתית מפותחת יותר מכל קבוצה אחרת שפגשתי. שהוא רוצה לשתף ברעיון או בסיפור במפגש, הילדים עוצרים באופן טבעי, פותחים אוזניים טובות, כמו שאנחנו קוראים לזה, מקשיבים בצורה נעימה, עד שהוא מסיים. לפעמים זה ארוך, אבל הם ממש מצליחים. התובנות שאני לוקחת איתי מהשנה הזאת בכלל, כגננת משלימה, שנה ראשונה שלי, ובכלל מהרעיון שזה יצא לי כל כך לטובה, כי עצרתי רגע ובאמת שאלתי שאלות שעניינו אותי, את הגננת, לראות את זה מהעיניים שלה, מהצד שלה, בימים שאני לא נמצאת. זה היה לי נורא מעניין. אז קודם כל, באמת, ספציפית מהשילוב שלו בגן הקהילתי הזה, התובנה הגדולה היא שאיבת הכוחות מהקהילה, שיש קהילה כל כך חזקה, שיש להם המון מפגשים בלתי פורמליים, ובאמת היכולת לשלב אותו בתוך הקהילה גם בשעות אחר הצהריים, זה משפיע ישירות על השילוב בגן ועל האקלים המכיל, הסובלני, הנעים, ותמיד גם ברגעים פחות טובים, האמירה היא שאת הכל אפשר לתקן, ומחר יום חדש, ויש פעילות חדשה שבה יהיה יותר מוצלח, ותמיד האמונה שבאמת הזמן והעזרה פשוט מביאים לטוב. העבודת צוות המשותפת זה גם תובנה שהיא באמת לוקחת איתי לעבודה רציפה ועקבית, גמישות בעבודה עם ילד, שילוב והתאמה לילד, כל שילוב זה אחר לגמרי. מה שיתאים לילד הזה לא בטוח יתאים בשנה הבאה לילד אחר. השילוב עם ההתאמה לילד והעין הטובה והכוח מהקהילה והמשפחה והצוות ביחד מנצח. תודה.